קדימה. מה התוצאה שלך? אני עוד לא יודע, תכף נראה. איך היה בסך הכל? אתה נורא הצקת לי כל העלייה. בפעם הבאה, תזיין את השכל, תן לי רכב. אין בעיה. תוך תוך. דחפתי אותך, ינקניק. טוב? אחלה, תודה. תודה על התחרות. סבבה. אני בסך הכל מרוצה, היד שלי היה לרדת את ה-18 דקות, זה היה העשייה הקודם שלי, ועכשיו לפי המדידה שלי זה בסביבות ה-17:45. טוב, נקווה שהורדת. לגבי התוצאות נראה, ואני שמח לגבי מה שקורה פה, אני רואה פה הרבה יותר רוכבים משנה שעברה, ואני רואה שהתחרות הזאת תופסת, ובאמת הופכת להיות התחלה של מסורת מאוד טובה, כמו שיש בעליות טובות אחרות, כמו במקומות אחרים, שיש שם מסורת אמיתית של אופניים. אוקיי, ותודה. תודה למומנטום שארגנו, ותודה לחברת סגל שבזכותה התחרות הזאת קיימת, ולרודי פרויקט שנתן פרסים, ולחברת ארניר שנתנה פרס לשובר השיא, ונראה אם מישהו שבר את השיא. תודה. המון שלי אומר 17:43. ואיך הייתה עלייה? דבר לפה בלי לריב. דפקים מטורפים. 196 רוב הזמן, 198 ראיתי. אולי הגעתי ל-200, צריך לבדוק. כן, סיוט. בסדר, אבל יכול להיות שפחדתי בגלל זה לתת עוד קצת. כי הרגשתי בסוף, לעומת שנה שעברה פה לא הייתי יכול לזוז, פה בסוף טסתי. היה לי, אז יכול להיות שעוד 10 שניות, אני יודע. בסדר. תודה. דבר, איך היה? צריך להופיע בפייסבוק, אני לא רוצה. כן, נקליט. איך היה? היה קשה מאוד, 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 מאוד. היה לא קל. עזרו לך בעלייה? כן, היה יותר מוכפנים שעשרה מאוד. כן, אנדרי, מה אתה רוצה להגיד? יפה, תודה. כן, מה יש לך להגיד על זה? איך היה המסלול? מסלול פנטסטי, מזג אוויר מדהים. תחרות ראשונה שלי בעליות לישראל אחרי 6 שנים בארצות הברית. יפה מאוד. כיף אמיתי. איך אתה מסביר שבגיל כזה אתה בא לנצח כזאת תחרות? תשמע, גיל זה רק טעות. לא התאמן בארץ. הגיע הזמן לדעת שגיל זה רק טעות. אוקיי, איזה עצות אתה יכול לתת לרוב? ככה שאל תאמין לארנס ארמסטרונג שהוא אומר שהוא זקן. הבנתי, זה סתם. הוא ייתן בראש לכולם. הבנתי. אז איזה עצות אתה יכול לתת לרוכבים? מקורות יש.
אני קטונתי מלתת את זה לעובדים. יש פה טובים ממני. אני לא אחד בטוח, צריך להתאמן את השיר. כל הכבוד, בהצלחה, ביי. מה אתה מסכם את היום? אכן שיא יסוד בסיסי לגילאי 50 פלוס, לרד מ-20 דקות זה אפשרי, שנה הבאה אני כבר מצהיר 19.5, זה התוצאה המינימלי שתהיה. ואני בטוח שיגיעו עוד כמה חבר'ה שבני 50 פלוס יעשו 18, נביא אירופאי יעשה בן 50 פלוס. למה? הבאנו, נחכה עוד 5 שנים, רחמי לויץ' ישפר בעוד חצי דקה. אבל לפני כן נביא איזה אירופאי בן 50 שייתן לאליט, אוקיי, כמו שצריך, ואז נראה את רוכבי האופניים בארץ. אוקיי, אבל אם נעביר אותך לאליט, אז זה כבר לא יהיה נעים. אני ארד עוד 10 קילו, אז אולי נעביר לאליט. אוקיי. עדי, איך אתה משקם את היום? היה טוב מאוד. כן? הרגשה האישית הייתה לא משהו, והתופעה האישית הייתה מצוינת. אני מחתוך ביותר מדקה במשך שבוע, ומעלו מעבר. מעלו מצופה. האופניים שלך היו חוקיים היום? יותר מחוקיים, בטח. אוקיי, לא, בשביל מה אתה נותן עם הבת כזה? שי?